בוקר טוב, מה שלומכם? היה אתמול בעיה בקליטה. אני רוצה לחזור על מה שאמרנו אתמול בלייב. מה נלמד מחר, יום שלישי, 9:30, בלימודי התבוננות. בפעם הקודמת דיברנו על אתגר האינטימיות. מחר אנחנו הולכים לדבר על אחת התנועות בנפש המרכזיות, על רגשות אשם, על הלקאה עצמית, על עודף שיפוטיות וביקורתיות יתר. לכאורה, התנועות האלה אמורות להיות תנועות שמובילות אותי לפעמים לחשבון נפש, למקום נכון יותר, מקום טוב יותר, מקום שבו אני רוצה, הרי מה אני רוצה כשאני מלכה את עצמי? למה אני מלכה את עצמי? על משהו שעשיתי, דיברתי לא בסדר, התנהגתי לא כראוי, הייתי לא בסדר באופן כלשהו, ואני רוצה, או שחשבתי שאני לא בסדר, שלא עשיתי מה שאני רוצה, ואני רוצה לשפר את המצב, אני רוצה מציאות שלמה יותר, אני רוצה מציאות טובה יותר. זה השורש הנשגב של רגשות האשם ושל ההלקאה העצמית, אבל בפועל הן פועלות את הפעולה ההפוכה. במקום לרומם אותי ולהניע אותי קדימה, הן מונעות ממני את התנועה, הן מונעות את מימוש הפוטנציאל, הן עוזקות אותי, הן מונעות ממני מלהתקדם צעד אחד קדימה, מלעשות יותר, כי אני מלכה את עצמי במגוון אופנים. ונרצה להתבונן קצת איפה זה פוגש אותי, איפה פוגשת אותי הלקאה עצמית והביקורתיות, כדי לחלץ התבוננות, עצות, זוויות ראייה של תורת הנפש היהודית, איך מתמודדים, איך דוחים, איך לא נותנים להלקאה עצמית להשתלט עלינו, ואיך מאפשרים לעצמנו להמשיך הלאה. מתי אין לה שום ערך והיא לא באמת עושה את הפעולה שלה, מתי היא לא מקדמת אותנו. ונתבונן בארבעה מפגשים שלנו, ארבעה רבדים בנפש, שבהם אנחנו נפגשים עם אותם הלקאה עצמית, עם אותה תרדה, עם אותה עודף ביקורתיות. רובד אחד זה ברובד של עולם המחשבות. שהמחשבות בורחות לי כל הזמן וזה עוזק אותי, והתרדות הללו, ההלקאה הזאת, אני לא בסדר, תופס אותי ולא משחרר אותי, ואני לא מצליח לצאת מזווית הראייה הזאת, מהמחשבות שכל הזמן בורחות. רובד אחר זה בשיח שלנו עם אנשים. יש אנשים שבקלות גורמים לנו להרגיש לא טוב עם עצמנו, שאנחנו כל הזמן לא בסדר. זה יכול לקרות אפילו עם ההורים. למה לא באתם, למה לא עשיתם, ואז הם כל הזמן מעוררים בנו נקיפות מצפון. זה רובד מסוים שנרצה להתמודד איתו. רובד נוסף זה הרובד של המעשה, שאני מרגיש כל הזמן צורך לרצות אנשים אחרים. אני לא בסדר, אני חייב לרצות, לרצות את זה ולרצות את זה, ואני לא פועל ממקום נכון, אלא ממקום של ריצוי. רובד נוסף, דרגה נוספת היא הדרגה הרגשית. לפעמים התנועות האלה בנפש הן מושרשות. מושרשות, מה זאת אומרת? אין איזה סיבה. תיקם בבוקר, וואי, למה לא הייתי ככה, למה לא עשיתי ככה, אני לא בסדר ככה, איך התנהגתי לזה, איך דיברתי על זה. זו השרשה של התנועות, איך אני מתמודד עם אותה תנועה מושרשת בתוכי. רובד שלישי בקומה שלו, קומה יותר גבוהה, זה בשכל. לא במחשבות שבורחות, שהן לבוש לשכל ולרגשות, אלא בשכל עצמו. מה זאת אומרת בשכל? אני מרגיש שמציתי את האפשרויות, הכל סגור, טעיתי, פספסתי, איך עשיתי, איך התנהגתי, אין לי עוד שום אפשרות לצאת מהסיטואציה הזאת. זאת אומרת שכבר ברובד השכלי אני לא רואה שום הזדמנות, שום אפשרות לצאת מתוך הסיטואציה הזאת. איך אני רואה, מתי הסיטואציה, מתי השכל אומר לי דברים לא נכונים, זה רובד שלישי שנפגוש בו. והרובד האחרון והגבוה ביותר הוא שאני מרגיש מלוכלך. אני מרגיש, יש את הנקודה הפנימית הזאת, שעליה אנחנו חוזרים ומדברים בכמה הזדמנויות שוב ושוב, שהיא נקודה כל כך חשובה, שלכל אחד יש נקודה פנימית, זכה, שלמה, בלתי מותנית, ואני מסתכל במראה על הנקודה הזאת ואומר, תשמע, אתה מלוכלך, אתה לא זך, אתה לא נקי, אתה לא שלם, אתה חסר, אתה פגום, בגלל שהתנהגת ככה וככה, בגלל שהיית במקום ההוא, בגלל שעשית דברים לא רצויים, בגלל שחטאת, נפלת, מה שלא יהיה. וכשהנקודה הזאת מלוכלכת, אני לא מצליח, אני פוגש מקום שבו אין לי שום חבל, אין לי שום מקום שבו אני מצליח לראות את עצמי טוב, לאהוב את עצמי, לקבל את עצמי, להתמודד עם עצמי, וזה לא משנה מה עשיתי. ואנחנו נרצה לראות איך אנחנו בעצם מתמודדים עם ארבעת הנקודות הללו, עם ארבעת המפגשים הללו ברובד הנפשי שלנו, כשנפגשים עם הלקאה עצמית, עם ביקורתיות, עם שיפוטיות יתר של עצמי. ובדרך כלל כשאני שופט את עצמי, וכשאני לא טוב לי עם עצמי, וכשאני מלכה את עצמי, אני גם ילכה את הסביבה שלי. אין כזה דבר שמישהו סובל מרגש שכזה, והסביבה לא שלו, הקרובה, הילדים, המשפחה, החברים, ההורים, לא ישלמו מחיר. אז מחר
9:30 זום, אתם יכולים לקבל את הלינק לזום באתר התבוננות, או פה למטה נניח אותו, מוזמנים להצטרף לנו ללימוד, לימוד משמעותי, להתראות לכולם, יום טוב.